ראיון עם בני בן סימון. הראיון מתקיים במשרדו של בני בקריית גת. התאריך הוא ה-16 ביולי 2026. בני, בבקשה. אני בני בן סימון, יליד קזבלנקה, מרוקו. נולדתי ב-1954, כשבעצם אין לי זיכרונות ממרוקו, כי עלינו לארץ ב-1955 לצרפת, למרסיי, ומשם טסנו לישראל. והעלייה הייתה דרך הסוכנות היהודית בלילה. זאת הייתה ממש סוג של בריחה, זאת אומרת, בלי לידע את הרשויות, בלי כלום, עלינו פשוט על אונייה. איך היו היחסים ליהודים באותו זמן? אנטישמיות? ממה שאני זוכר מהסיפורים לפחות של סבתא והסיפורים של הסבים שלי, דרך אגב, אנחנו כולנו משפחה שהגיעה מגירוש ספרד כמובן, שבעצם אבי נולד בטנג'יר, והסבתות שלי נולדו במיליה ובברצלונה. יש לכם איזשהו תיעוד שמקשר אתכם לגירוש ספרד? כן. אני הייתי באחד הטיולים, זאת אומרת, כמובן שעשיתי טיול שורשים במרוקו, אבל גם עשיתי טיול באזור, בספרד עצמה, ויש שם רחובות שאפילו, זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את השמות הישנים של אותם רחובות, כי הם שמרו זאת אומרת, הם שמרו גם את השמות הישנים וגם את החדשים. ואתה רואה שם רחובות שלמים של משפחות, ואחת המשפחות הייתה, אנחנו נקראנו אז משפחת שמחון, וגם יש שם רחוב על השם הזה, ורחוב על שם טולדנו, מה שקרה, ויש שם ממש רחובות בשמות יהודים. אבל מעבר לזה, אני בטוח, כי אנחנו בדקנו את השורשים שלנו, ואין ספק שאנחנו הגענו מגירוש ספרד. כמובן שאחר כך עשינו גם איזושהי DNA, יש לנו מהבלקן הרבה, יש לנו... אבא שלי נולד בטנג'יר, בואו נגיד שהיום היא מדינה די עצמאית, אבל היא שייכת היום יותר לספרד, אפשר להגיד. אבל זה היה מקום במחלוקת בין ספרד למרוקו. אבל הייתה שם קהילה. הייתה קהילה ענקית של יהודים, ואבי נולד שם. אמא שלו נולדה במיליה, ובעצם מה שקרה זה הסבתא שלי, זאת אומרת, אמא שלי, איך היא התחתנה עם אבא, זה שהם הגיעו כנראה לחתונה, איזושהי חתונה של אחד הקרובים, והם הכירו ושם, ואחר כך הם עשו עלייה מטנג'יר לקזבלנקה. בואו רגע נבין את הסדר. הוריך עלו לארץ עם המשפחה ב-55. הייתה להם אופציה לעלות קודם? לא. לא היה... בוא נעשה אחרת. האם הם עברו את תקופת השואה מרחוק? כן. מה הם סיפרו? כן. האם הם סיפרו? הם סיפרו שכן, שהתחילו להגיע כל מיני, זאת אומרת, נאצים, נציגים של הנאצים, אז בזמנו למרוקו, לקזבלנקה, והם עשו רשימות של יהודים, והייתה להם כוונה בהחלט להגיע גם לשם. כנראה שהמלחמה בסופו של דבר קטעה את האופציה הזאת ואת הרצון הזה של הנאצים, אבל כן, בהחלט גדלה אנטישמיות בתקופה הזאת שהנאצים הגיעו, ובסך הכל, היחסים בין היהודים לתושבים המרוקאים היה טוב, אבל אי אפשר לא להגיד שגם היו קיצוניים. זאת אומרת, אתה אומר
חמקתם באישון לילה בגלל זה? נכון. אנחנו יצאנו באישון לילה, אפילו אני יודע שאבא שלי היה די רדפו אותו, זאת אומרת מוסלמים שם. הוא היה קבלן בניין ושיפוצים, והוא היה איש מצליח, ובסך הכל הייתה שם, המשפחה הייתה משפחה גדולה. הוא הצליח להביא איתו כסף לארץ? הוא ניסה, חלק הוא הצליח להביא איתו למרסיי, ושם גם כן היה איזשהו סיפור שלקחו לו. בכל אופן, הם הגיעו לישראל, למושב דישון. במושב דישון אנחנו התמקמנו, אני הייתי כמובן תינוק בלול, ומה שקרה זה שבקיבוץ חולתה חיפשו עובדים וחיפשו משפחות אולי לקלוט משפחות, ואז הייתה הצעה, היות ואימי היא בשלנית מאוד מאוד טובה, היא התקבלה כהבשלנית של קיבוץ חולתה, הטבחית בעצם, ואחרי תקופה שהיא נקלטה ומאוד מאוד היו מרוצים, אז קלטו את שאר המשפחה, ואנחנו הפכנו להיות חברי קיבוץ חולתה כמשפחה. בתקופה הזאת היו הרבה הפגזות מהסורים, והיו אפילו מסתננים שחדרו דרך איך זה נקרא, הביצה הזאת, החולה, כן, החולה שאחר כך, לצערי, גם החולה, דבר מדהים שהיה חבל שדי ייבשו אותו. כמובן שהיום זה שמורת טבע מדהימה, אני הייתי שם בביקורים, אני גם ביקרתי את קיבוץ חולתה בהמשך. מה שאני יכול להגיד שהילדות שלי עברה בחולתה הרבה במקלטים. אני זוכר שהיה לי באבורות והיה בדיוק אזעקה, והורידו את הילדים למקלטים. ואני, בגלל הבאבורות, הם הפרידו אותי משאר הילדים כדי לא להדביק את האחרים. ואז הגננת עלתה בחזרה, כי הם לקחו, אתה יודע, כל פעם שני ילדים, לפני שהגננת עלתה, היה בדיוק פגז שנפל ליד גן הילדים, ואני חטפתי אחד הרסיסים באף, ופשוט חשבו ששמטתי, כל הפנים שלי היו דם, האף פשוט נחתך לחצי, יש לי צלקת, אבל זה כבר, ברוך השם, עבר, כבר הרבה שנים, ובתור ילד, בתור תינוק, יחסית בין 4, משהו כזה, חשבו שכבר קרה לי את הנורא, אבל סך הכל כשניגבו לי את הפנים וראו שזה רק חתך שאפשר לטפל בו והכל היה בסדר. אבא שלי היה חצרן של הקיבוץ, הוא גם טיפל בכל הנושא של השיפוצים של המבנים של הקיבוץ וכו'. ואימי בישלה אוכל טעים מאוד. תקופת חולתה אני הייתי עד כיתה א', אחר כך המשפחה, היות ואבי נפצע די קשה בחולתה, הוא חטף פגז ישיר, הבית הלך והוא היה בחצר והוא נפצע די קשה, אחרי זה הוא היה צריך טיפול ושיקום. בתקופה הזאת אמי כנראה נלחצה מכל העניין והחלטנו, זאת אומרת המשפחה, כנראה ההורים החליטו לעבור לבאר שבע, אז בזמנו לבאר שבע, בגלל שבאר שבע הייתה לנו אחות של אמא, זאת אומרת הייתה דודה, אז אמרנו שנהיה גם לידם וזה אולי זה, אתה יודע, סך הכל אנחנו מדברים פה על אנשים ש5-6 שנים בישראל, הם די חדשים, הייתה מכולת, אבל המכולת הייתה, קיבלנו שם איזשהו צריף, והייתה שם מכולת, ואחר כך התחילו לבנות את השכונה, ולאט לאט אחר כך עברנו למבנה ועברנו לזה. אנחנו מדברים על שנות ה-60 המאוחרות, שזה היה... ערב יום 6 הימים. ערב 6 הימים. 6 הימים, אני עוד ילד, אני זוכר ששמוליק, ושקראו לו דאבל בעצם, חטיבה 7 בשריון,
שירת בשבטה אז בזמנו, הוא היה חייל בסדיר, והם, אני זוכר בתור ילד, קודם ששמנו כל מיני, על החלונות של הבית, החשיכו את הבית כדי שהאור לא יצא החוצה, ואנחנו בעצם כל הזמן דאגנו לשמוליק, לדאבל, שיחזור ושזה, כי הוא נתן לנו הרבה ביטחון, הוא היה האח הגדול של הבית, הוא הבן הבכור בעצם. רק נבהיר למי שלא מכיר, כן. שמוליק בן סימון, אחיך המנוח, היה רב סמל גדודי שלנו בשבטה, בגדוד 77 של אמיר יפה, בין 1969 ל-1971. אף אחד לא ידע את השם שלו, אבל בגלל גודלו, כולם קראו לו דאבל. נכון. שמוליק דאבל בעצם היה איש גדול, רחב ומדהים, גבוה, מרשים. הייתה לו גם יכולת להעביר פקודות. הוא היה רס"ר מעולה. הוא בהתחלה היה רס"ר מטבח, ואחר כך הוא היה רס"ר של הגדודים. הוא טיפל בגדודים בזמן היציאות למבצעים, למלחמה. מלחמת ההתשה. מלחמת ההתשה, בדיוק. כאשר התקרב תאריך הגיוס שלך, נכון. האם אתה ידעת לאן אתה רוצה ללכת? כן, אני הייתי בקיבוץ, זאת אומרת, אני הצטרפתי לחברת נוער בקיבוץ רבדים. מה שקרה זה שבחברת הנוער הייתי בהחלט, בוא נגיד, אני מאוד אהבתי ומאוד השתלבתי, הייתה לי משפחה מאמצת נהדרת בקיבוץ. החליטו בקיבוץ שאני אצטרף לאותו גרעין נחל, שהוא גרעין מבאר שבע, מהקריות, מאזור המרכז, אבל זה גרעין שבעצם התרכז, והם החליטו שהם מגיעים לקיבוץ רבדים, ומשם הם יוצאים לשרת בנחל. דרך אגב, מפקד הנחל כשבזמנו צפינג'י היה חבר קיבוץ רבדים. אני בתור חייל בטירון בנחל, הוא היה מגיש לי אוכל. זאת אומרת, ככה זה בקיבוץ. אז בכל אופן, אני הצטרפתי לאותו גרעין, והתגייסתי איתם, הייתי קצת יותר צעיר מהם, זאת אומרת, הייתי צריך שההורים יחתמו, ואני ב-17.5 כבר הייתי חייל. אתה התגייסת? ב-1970, יולי ב-70. אז אני בעצם ב-73 כבר כמעט במלחמה, הייתי חייל משוחרר. קודם כל עושים טירונות במחנה 80, כולנו ביחד, ואחר כך בעצם מחליטים, גם הגרעין עושה הגרלה, ומחליטים מי הולך לתותחנים, מי הולך לשריון ומי הולך לגדוד 50 לצנחנים. ויצא שחלק מאיתנו באמת פה נפרדנו, היה די קשה, כי סך הכל כולנו חברים ונקשרנו מאוד. אחרי הטירונות במחנה 80 אני המשכתי לגדוד 50, ושם היה, מפקד הגדוד דרך אגב היה אמנון ליפקין שחק, 1970, אמצע 70, אנחנו, מי שמכיר את גדוד 50 של הנחל, זה גדוד של לוחמים, אני גם עברתי, שלחו אותי לקורס חבלה, כמובן צנחנו, משהו, אז בזמנו בערך 7 צניחות או משהו כזה, ואנחנו מצאנו את עצמנו בעצם אחרי תקופה, כל הזמן עולים לכיוון רמת הגולן, ובעצם רוב הזמן היינו בצפון באימון. בסיס האם שלנו היה בחברון בקריית 4. ממש בתוך קריית 4, בסיס האם היה שם, שאנחנו מעט מאוד דרך אגב בילינו בסיס האם, אז בתקופה, מי שזוכר את התקופה הזאת, זו תקופה שחיים אוהלים, אוכלים במסטינגים ומנות קרב, ובעצם מאימון לאימון, כל הזמן באימונים,
ואם יש איזשהו מבצע, אז מבצעים את המבצע, ובסך הכל אנחנו, הכינו אותנו להיות לוחמים בכל האמת שלו, זה תפס לנו די בהפתעה. זה משהו שעד היום מפריע לי, עד היום שומרים בבטן. אנחנו היינו בקיבוץ רבדים בתקופה הזאת. ערב יום כיפור. בערב יום כיפור. אנחנו בשעות הצהריים כבר הבנו שמשהו מתרחש. יום שישי? כן, הבנו שמשהו מתרחש, והכינו אותנו להתכונן, להגיע לתל נוף, באים לאסוף אותנו באוטובוס, ואנחנו הגענו לתל נוף, הצטיידנו, עלינו על הסטרטור, מטוס גדול, ונחתנו ברפידים. נחתנו ברפידים, ומשם יצאנו בעצם למלחמה. אני מדבר איתך כרגע על החלק של אותם חיילים שבעצם שייכים לגדוד 50. עוזים. היה לנו עוזים, ואני הייתי עם קלצ'ניקוב כל השנים. מאיפה קיבלת קלצ'ניקוב? זה שלל. שהיה מששת הימים. היה שלל מששת הימים. אבל מישהו הביא לך? לא. אני קיבלתי, הגדוד שלנו, בגדוד 50, חילקו גם קלצ'ניקוב עם כת מתקפלת ועוזים, וכמובן ש-M16 וזה, זה היה יותר... לא, M16 לא היה. עוד לא היה, היה רובה צלפים. FN, לא, אבל גם היה איזשהו רובה צלפים. צ'כי אולי. כן, משהו די ארוך. אבל לא היה לכם עוזים? היה עוזים, בוודאי. גם עוזים רגילים, גם עוזים כת מתקפלת, היה לנו. הצנחנים, אתה יודע, פינקו אותנו בדברים האלה. נשקים טובים. הגענו לרפידים, קודם כל אחד עם הנשק האישי, עם הציוד האישי שהצטיידנו בזה. השלימו לנו ציוד ברפידים. ואנחנו פשוט יצאנו בצורה, זאת אומרת, חילקו אותנו במקום, יותר בוא נגיד למחלקות. אנחנו פשוט ראינו אחרי שהגענו והתחלנו לצאת עם הרכבים, עם הג'יפים ועם הזחלמים, ויצאנו והתחלנו לנסוע על הכבישים של סיני. אנחנו... האם באו מולכם מהחזית? עדיין לא נתקלנו באויב. לא באויב, בנפגעים. כן, כל הזמן. מה ראיתם? זהו. אז אנחנו קודם כל ראינו באמת הרבה אמבולנסים צבאיים, הרבה רכבים שנוסעים פצועים, הכל מביאים אותם למטוסים. אנחנו בעצם ספגנו את המלחמה מכל הכיוונים שאמרת. זאת אומרת, אנחנו בעצם נכנסנו... אני מדבר על המובן הרגשי קודם כל. כן, נכנסנו לתוך הדבר הזה, אבל אני אומר, עבדנו כמו מכונות. אני שמתי את הרגש בצד, ואני החלטתי שאני, כרגע צריכים אותי, ואנחנו צריכים להיות מפוקסים. כשאתה אומר, שמת את הרגש בצד, אבל היו שלבים יותר מוקדמים שעוד היית מופתע. האם אתה זוכר מה גרם לך להיסגר? או שנתנו לכם פקודות, תילחמו ולא מעניין לכם שום דבר. האם הורידו לכם הוראות בהתאם, ברמה הקוגניטיבית? אנחנו בעצם לא הכינו אותנו למה שהולך להיות. אתם היחידים כמובן. כמובן. כי המראות הראשונים שאני ראיתי בזמן שאני הלכנו והתרחקנו ברפידים, הייתה שיירה, אני חושב, של חטיבה 500, שכנראה נפגעה מהאוויר, ופשוט ראית טנקים שרופים אחד אחרי השני בשיירה. האם זאת הייתה הפעם הראשונה שזה הלם בך בהכרה? לגמרי, אני התחלתי להקל, להבין פשוט
שאם הטנק שרוף, מה קורה עם החיילים שהיו בפנים, או שהם עדיין בפנים, כי באמת עוד לא הצליחו אפילו לפנות משם את הגופות. המראה היה מזעזע כמובן, ואנחנו הבנו לאן אנחנו הולכים להיכנס. פשוט תפסו אותנו בהפתעה מוחלטת. ואז התחלנו כבר לשמוע יותר על מה שהיה בקו בר-לב וכל הזה, אתה יודע, הדברים מתחילים להגיע, חיילים מתחילים להגיע מהשטח ומספרים את הסיפורים, ואנחנו עכשיו נכנסים בעצם, מקרבים אותנו להגיע למצב שאנחנו, המטרה היא חציית התעלה בחזרה. זאת אומרת, המטרה שלנו היא להילחם ולחצות את התעלה אחרי שכבר האויב חדר לצד הזה. המטרה שלנו היה כמובן לחסל את האויב וכמה שיותר זה. אני מצאתי את עצמי בעצם, אני חושב שאחד החיילים אפילו היה שם איזשהו, אני חושב שזה היה הבן של אסקוב, כן, הוא הגיע לשם כנראה מאחד הקורסים, והוא הגיע, והוא שירת איתי, זאת אומרת, הוא נלחם איתי בעצם. כמובן שאתה יודע, אנחנו כל פעם התמקמנו במקום אחר, היה שם מקום שנכנסנו וכנראה קברו שם, החבר'ה שלנו, קברו שם חלקי גופות. ואז אני בעצם מתיישב, ואנחנו ככה פתחנו את המימיות לשתות, ואני מרגיש שאני יושב על משהו כזה, זה מושך, ואני משכתי רגל עם הנעל עם הכל, זה של חייל מצרי לפי צבע המכנס, אז כמובן מה אני כבר יכול לעשות, שמנו את זה בתור הדגל של הכניסה לאותו מקום שהתמקמנו. רצינות? כן, כן, זה היה שם הרגל, הכניסה הייתה רגל, זה בעצם, איך אומרים, אתם ילדים בני 22... אפילו לא, 21 אני הייתי. לא הכינו אתכם? לא הכינו אותנו, ואנחנו יושבים בתוך חלקי גופות של מצרים. אני אשאל שאלה אחרת, האם תוך כדי הקרבות האלו יצא לכם לדבר אחד עם השני על הסיטואציה? או שלא? מעט מאוד, אבל תראה, אני עוקב אחרי יום כיפור 73 בעצם, שמה שאתם, אני כל הזמן עוקב אחרי זה, ואני רואה, וזה כל פעם מזכיר אותי וזה מחזיר אותי, וכל אחד מספר את הסיפור שלו. אני בכל זאת אשאל אותך, לאור כל מה שאתה מספר, כן. האם אתה בעיני עצמך מגדיר את עצמך כהלום קרב או פוסט-טראומטי? אני יכול להגיד שכן. אני יכול להגיד שכן, כי בתקופה די ארוכה אני חייתי די בהלם, אבל אני בן אדם ששורד וחזק, ואמרתי שאני לא אתן לעצמי ליפול. אני אשאל שאלה אחרת, האם היו שנים שלא דיברת על זה? כן. האם אתה זוכר מתי פעם הראשונה חזרת לזה? כי אולי כבר הייתה לך משפחה או משהו. האמת שזה כל הזמן הפריע לי, וכל הזמן רציתי קשר עם האנשים שהיו בתקופה הזאת, ורציתי את הקשר, ורציתי לדבר, ורציתי לספר, ולא ידעתי איך לעשות את זה. בואו נאמר משהו על סמך הניסיון, שאז כל הנושא של הטיפול בנפגעי הטראומה זה לא כמו היום. אני מכיר סיפורים שאמרו לחייל, אתה תתגבר. לגמרי. האם אתה ביקשת עזרה מצה"ל או מהמדינה אז? אני בגדול נכה צה"ל, אבל... אתה מוגדר? מוגדר כנכה צה"ל. יש לי פגיעה בעין שמאל. לא, אני מדבר על הטראומטיות. לא. אני לא מוגדר כטראומטי, ואני לא... בגלל זה שאלתי אם אתה בעיני עצמך מגדיר את עצמך כזה.
תראה, אני פעם הייתי אצל פסיכיאטר שאמר לי, תגיד לי, אתה יודע שאתה בטראומה? אתה בפוסט-טראומה? אתה בהלם קרב? אתה יודע את זה או לא? אמרתי לו, אני לא יודע את זה. אז הוא אומר לי, אז שתדע שאתה כן. וזה היה מתי? לפני הרבה שנים. וזהו, מאז אני לא מתייחס לזה. כמובן, תראה, אני יכול להבין שגם עכשיו, אם אנחנו מדברים על התקופה ועל מה שאנחנו עברנו בשביעי לאוקטובר, אז כל המדינה בטראומה. ספר על סליחת התעלה, הבנתי שזה היה שם גיהנום. קודם כל, אנחנו חימשו אותנו בטילי כתף, זה טילים כאלה קטנים, טאו. כן, טאו. זה טילים אמריקאים, מצוינים. אני רוצה לספר לפני הצליחה שהתפקיד שלנו, אנחנו היינו איזושהי מחלקה, שהתפקיד שלנו היה מה שקרה, הם הצליחו בלילות, הם הצליחו חיילים סודנים, שלבושים מכף רגל ועד ראש בנשקים ובציוד ובזה, וכמובן משקפות וזה, כנראה קצינים די בכירים. הצליחו אותם בכל מיני מקומות. אתה יודע שבסיני היום אפשר לדבר על זה שהיו הרבה בסיסי דמה שלנו, של ישראל. והבסיסים האלה בעצם, זו הייתה, אתה יודע, למטרות של הטעיה. ואנחנו, התפקיד שלנו היה כמחלקה לחסל את הקצינים האלה. והם היו פשוט מתווכים על הכוחות שלנו, והם היו מספרים לצד השני לאן לירות. וחטפנו שם קטיושות בכמויות מטורפות, והמון ירי. והתפקיד שלנו היה להגן על הכוחות שלנו, כדי שהם יוכלו להילחם, לחסל את אותם קטקים, זה נקרא קציני טיווח. וחיסלתם? וחיסלנו המון, וחיסלנו פשוט לא אפשרנו להם לדווח, ואנחנו כל הזמן היינו במערבים. היה מערב אחד שיצאתי בנס, שאני פשוט כמו בת יענה הכנסתי את הראש לתוך החול, אבל לצערי אותו מפקד שלי שהוא הגיע דווקא מחול והוא איבד את שתי הרגליים. אני כבר לא זוכר את שמו. האם נפלו חבר'ה שהכרת? קודם כל, בוא נלך לעמי היקר שלנו מהגרעין, בחור שזה מאוד כאב לי, כי אנחנו פשוט, היה לנו באמת יחסים מאוד קרובים, אני נעזרתי בו לפעמים לנסח איזשהם מכתבים, דברים שאני הייתי צריך, ונעזרתי בו כי הוא היה ממש מקסים, הבחור שחבל על הזמן, מאוד נחמד, והבחור הזה בעצם נלחם בצפון, בתותחנים, ושם הוא כנראה חטף פגיעה ישירה. לא, אני שואל אם נפלו על ידך אנשים חיילים. כן, בוודאי. אני סיפרתי לך על אותו מערב אנחנו הגענו עם זחלם, שני זחלמים בעצם, לאותו קצין טיווח. הוא ישב זה היה בסיס דמה שלנו, והוא ישב שם באיזה מגדל וטיווח עלינו, ואנחנו חטפנו שם ירי קטיושות על הכוח. ואנחנו שמענו את השריקות ופשוט קפצנו, וכל אחד תפס איפה להסתתר, ושם נהרגו כמובן חלק מהחבר'ה שהיו איתי. המפקד שלי איבד את הרגליים גם, ועוד איכשהו הצלחנו להביא אותו חי. עכשיו, אתם כל הזמן המשכתם להיות במסגרת... גדוד 50. עם אמנון? אמנון כבר, אתה יודע, עם כוח אחר יצא... אז מי היה המפקד הישיר שלך? דווקא היה לי מפקד שהוא היה מילואימניק, שגייסו אותו. בעצם הוא אפילו לא היה מגדוד 50, אבל הוא היה כן צנחן, הוא היה כן מ-890, והביאו אותו כמפקד לחלק מהכוח. זאת אומרת, בסך הכל, אתה לא יכול היום, איך אומרים, לשפוט את ההחלטות שהיו, אבל היה די בולבוס זה נקרא. זאת אומרת, לא הייתה שליטה מלאה, היו כוחות שלנו שפשוט
גם כמעט לא היו להם מפקדים. זאת אומרת, אנחנו היינו צריכים ממש, עם המפקדים הזוטרים יותר, סמלים, או זה אפילו לא קצינים, ולהחליט החלטות ולהמשיך הלאה, זאת אומרת, לא לעצור. ואני אומר לך שהוא קצין שלנו, שהוא היה בכוח, נפגע באורח קשה, אנוש, ובלי רגליים. מצאתי את עצמי אצל אריק שרון, ממשיך להילחם בכוח, הם קראו לזה כוח 9,000. איך חציתם את התעלה? עם רכבים או ברגל? לא, חצינו עם רכבים על גשרים שאנחנו הנחנו. האם מצאת את עצמך, אומר לעצמך, וואלה, רגע היסטורי, היה לך זמן לחשוב מחשבות כאלה? אני די התרגשתי מהקטע, מצאתי את עצמי בעצם בבית של יאסר סעדת, אנואר סעדת, בית הקיץ שלו באסמאעיליה. כן, אז ואכלנו ארוחת בוקר שם באסמאעיליה, אבל אני יכול להגיד לך שחציית התעלה הייתה די קשה. האזור, יש שם עיר שנקראת פאיד. עם השדה תעופה. נכון, אנחנו חטפנו שם מצלפים בלי סוף, חטפנו שם ירי למדויק, הם פשוט חיסלו לנו, לחיילים, ללוחמים שלנו, ואריק שרון לא ויתר, הוא החליט להיכנס לעיר, ואנחנו נכנסנו, והיו שם, אני חשבתי שאני בסרט, מסוקים מצריים באוויר, ירי מכל הכיוונים, ירי מהבתים. אני לקחתי את הטיל שהיה לי על הכתף, מסוק היה במרחק של 80 מטר אולי ממני, יריתי לו את הטיל לתוך המסוק. המסוק הסתובב באוויר, הצנחנים, שתי הטייסים ניסו לקפוץ. אני זוכר, זה היה מצלח כתום, הטייסים קפצו והמסוק נפל עליהם. לתמונה... אתה הפלת מסוק. כן, איך לא צילמתי? כאילו, אתה אומר לעצמך, איך לא צילמתי את הדבר הזה? אבל מי חשב על דבר כזה? עברתם את התעלה, הייתם במים המתוקים, בתעלה? כן, בהחלט. עברנו, חצינו, כבשנו את פאיד בחזרה, אסמאעיליה. תשמע, אפשר היה. שמעתי סיפורים שחלק מהתזונה שלכם היה שצדתם את העופות שם. טוב, אפשר לגלות, כן? גם את הבקר ואת הכבשים, אכלנו, כן? עשיתם אוכל. היינו צריכים לאכול. היינו צריכים לאכול, אפילו שחטנו פרה, ואכלנו שם, כמובן, ממה ש... היו אצלכם חבר'ה שומרי מסורת שאמרו שזה לא כשר או משהו? האמת, נראה לי שהם שכחו שהם שומרי מסורת. כולם היו רעבים. היינו מלוכלכים. פשוט היה, איפה שאפשר היה למצוא איזשהו צינור מים. שטפנו את עצמנו עם הבגדים, עם הנעליים, עם הכל. אני ראיינתי מישהו שהוביל מים. נכון. האם הגיע לכם מכליות? מכליות, מקלחת ראשונה. כן. מתי פעם ראשונה התקלחתם? שמע, אני יכול להגיד שהיה איזה קטע שכבר הרגשנו שידנו על העליונה, ופתאום הדברים התחילו להסתדר. משום מה, כאילו, אתה יודע, פתאום התחילו להגיע מכליות, התחיל להגיע אוכל. ואתה רואה פתאום, רואה את צה"ל בתפארתו, ותשמע, אני זוכר את אותה מכלית ענקית שהגיעה, עם מלא ברזים, הוא פתח שמה, והמים פשוט המשיכו לזרום. זאת הייתה תמונה מדהימה, אנשים פשוט הורידו את הבגדים והשתכשכו במים, ואתה רואה את האושר של החיילים בעיניים. אתה סוף סוף ראית את הפנים האמיתיות של החייל, כי כולנו היינו שחורים, אפילו שהיית אשכנזי או לבן או לא משנה מה, כולנו היינו שחורים לגמרי, מהפיח ומהלכלוך והבוץ והכל, ובסך הכל זאת הייתה הרגשה נפלאה, שפתאום אתה מרגיש את הכוח של צה"ל, אתה מרגיש את הכוח של העם הזה, ואנחנו
הרגשנו שניצחנו, והרגשנו שאנחנו לקחנו את המושכות חזרה לידיים. כן, אנחנו בעצם עדיין היינו במערב התעלה, והיינו, זאת אומרת, אז בדיוק, אז אתה זוכר את הקטע עם הארמיה וכל הסיפור. הארמיה השלישית. שהייתה מקוטרת, ואנחנו חיכינו להחלטה, מה עושים איתם ומה זה, ואנחנו בעצם, כל הכוחות עדיין היו בהמתנה. מה שיכול להגיד לך, לי באופן אישי, הגיעו שבועים, זאת אומרת, זה דרך אגב, משהו שאני די פספסתי, כל הזמן הגיעו חיילים מצריים, לא כל המלחמה, הגיעו עם ידיים למעלה, בלי נעליים, לאורך כל המלחמה. אני ראיתי את זה, אנחנו פשוט העברנו אותם למכלאות, פשוט גדרות קונצרטינות מאולתרות, וריכזנו אותם שם באלפים, ממש באלפים. אני באופן אישי יצא לי לדבר עם כמה מהם. הם היו חיילים, אני אומר להם, למה אתם בלי נעליים? למה הם קשרו אותנו ברגליים לתעלות כדי שנלחם? הוא אומר לי, אני פלח. הוא פתח זאת אומרת, החולצה שלו, הוא הראה לי את הג'לביה, הוא לבש שם איזה 2 או 3 בגדים מתחת לזה. הוא אומר, אני בכלל לא, אני חקלאי. לקחו אותי, שמו לי נשק, שמו אותי בתעלה, קשרו לי את הרגליים ואמרו לי, תילחם. זהו. אתה דיברת את השפה? כן, אני דובר ערבית קצת. האמת שהייתי כבר כמעט על צו 8, זאת אומרת, הייתי כבר לקראת שחרור, וכבר שירתנו אותה 3 שנים בעצם, פלוס עוד קצת בגלל המלחמה, ואני כבר הייתי בקטע של להשתחרר. להגיד לך איך הרגשתי, אני אגיד לך, חזרתי לקיבוץ, ברבדים. הנשק היה צמוד אליי במיטה, לא עזבתי אותו לרגע, והוא היה פשוט תלוי עליי, גם כשהייתי הולך לאכול וגם לכל מקום. זאת אומרת שהנשק זה היה הביטחון שלי, זאת אומרת, אני חזרתי בקטע שאני חייב לשמור על הנשק. עכשיו, כשהייתי צריך להחזיר ציוד, אמרתי לעצמי, איך אני יכול להחזיר ציוד? איך אני כאילו מה, אני אחזיר את המדים? אז מה אני אלבש? מה, אני מחזיר נשק? אני לא יכול. עכשיו, אני עשיתי משהו שאולי היום מותר לי לספר אחרי 50 שנה פלוס. ארגנתי לעצמי מתחת למיטה בקיבוץ, היה לי רימונים, היות ואני הייתי גם חבלן, אז היה לי TNT, זאת אומרת, יכולתי לפוצץ משהו גדול. ולקח לי הרבה זמן לקחת את כל הארגז הגדול הזה, להחזיר לצה"ל. ולא להחזיר לצה"ל. להביא אותו למכתש ליד הקיבוץ. ברבדים היה מכתש גדול ששם היינו עושים אימוני ירי. ולקחתי את כל הארגז הזה, וזה לקח כמעט 1.5 שנה אחרי השחרור. וחיברתי את TNT, עם נפץ, ופיצצתי אותו. והיה פיצוץ גדול. וזה בעצם שחרר אותי בעצם מכל מה שנקרא חבלי המלחמה שקשרו אותי וחיברו אותי, ואותה טראומה שבעצם השתחררתי ממנה בפיצוץ הזה. ברבדים בעצם עבדתי בחקלאות, לפני, זאת אומרת, תקופת כשהייתי נער יותר, בחברת הנוער, אז הייתי בגינון, עסקתי בגינון של הקיבוץ, ובהמשך נכנסתי לפלחה. אשקלון הייתה די קרובה, כן, רבדים יושבת בצומת מסמיע לכיוון נחשון, על הכביש הזה בעצם,
אולי קריית גת. גם, אבל בוא נגיד, קריית מלאכי. אנחנו יותר היינו מחוברים לאשקלון. אני זוכר את עצמי עובד בזה, עבדנו בכותנה, עבדנו בחקלאות, עבדנו בחריש. אני בעצם, כבחור צעיר, אני עבדתי על כלים חקלאיים. ואחרי השחרור חיפשתי לי משהו שידבר אליי במשהו שעסקתי, ואני מצאתי את עצמי, אני הודעתי לקיבוץ שאני רוצה חופש, או אני לא יודע מה, כאילו, הרגשתי חנוק. הרגשתי שאני צריך לצאת החוצה, ובאמת עזבתי. הגרעין, חלק מהגרעין הגדול נשאר דווקא, והם היום הם חברי רבדים, והם חלק מהקיבוץ הזה, שהוא קיבוץ נהדר. אני מצאתי את עצמי על מוטו גרדר, שוב בסיני, שוב ברפידים, דרך הפלסטיק, היו שם ביצות, שאנחנו כיסינו אותם בפלסטיק ועליהם אדמה, אלה יותר אפשר להגיד מצעים, חומר ואדי, ואני מצאתי את עצמי ממשיך לעבוד עם הצבא. כנראה שזה משהו שאני חיפשתי. אני הרגשתי יותר ביטחון שהייתי קרוב. מצאתי את עצמי שול לובש מדים, כי אני כמעט שירתתי שם, אפשר להגיד. אני בעצם חזרתי לרפידים, חזרתי לזה, הייתי שם בין החיילים, עבדתי על כלים, ומאז... מאז אתה עוסק בתחום. בתחום של עשייה, נכון. הנדסה אזרחית. הנדסה אזרחית, בונה את הארץ, ממשיך, בונה בסיסי צה"ל, בונה... כשהבסיס שלך הוא בבאר שבע. נכון, הבסיס הוא בבאר שבע, אני עובד עם חברה מסודרת, ובגדול, זו עבודה שאני מאוד אוהב גם. את לאה, אשתי הראשונה, לולה, קוראים לה בספרדית, פגשתי בבאר שבע כתלמידה, היא הייתה תלמידת בית ספר, היא הייתה בת 16 בעצם. אנחנו היינו שכנים באותה כניסה. היינו שכנים באותה כניסה, שבעצם אמי עברה לגור שם, ואז מצאתי את עצמי מתאהב בנערה חמודה, ומכאן אנחנו התחלנו את ההיכרות בינינו. התחתנו בשנת 1977, נולדו לנו 3 ילדים, הראשונה היא מעיין, יש לה 3 ילדים, זה הנכדים שלי בעצם, וכבר הבת שלה התחתנה, ויש לי גם נין, ונין נוסף בדרך. השני זה דורון, שהוא היום, בוא נגיד בהפרש של 6 שנים באיזה, בין 41, יש לו, זאת אומרת, הוא לא התחתן כי הוא היה בגדוד 12, חטף פוסט-טראומה, וכרגע... בלבנון. כן, זה סיפור בפני עצמו. בכל אופן, השלישי זה תומר. תומר הוא התחתן, ויש לו 2 בנות, שזה גם הנכדות שלי. 35 שנה היינו נשואים. בתקופה הזאת כנראה עבר חתול שחור. אחרי 35 שנה החלטנו לפרק את המשפחה בעצם, את הנישואים, ואנחנו כל אחד הלך לדרכו. אני בדרך כלל אדם של אישה אחת, ואז אני החלטתי שוב להיכנס לאיזושהי מסגרת. הכרתי בארץ מישהי שעלתה מקובה, אישה נחמדה בשם בריסייס, יש לה שם מיוחד, ואנחנו היום כבר נשואים 10 שנים, ויש לנו ילדה אחת. שמה סירלי, היא מקסימה, היא עכשיו נסעה למשפחה במיימי, בטיול בארצות הברית, שלחנו אותה קצת, שתלמד גם אנגלית ושתראה את העולם.
בסך הכל יש לי 4 ילדים, ויש לי 5 נינים, ויש לי, 5 נכדים, ונין אחד, והנין השני בדרך. המשפחה שלי חיה באילת בעצם, כולם. הם החליטו, במסגרת דווקא העבודות שלי, אני הבאתי את המשפחה לאילת, והם מאוד מרוצים שם, ועד היום הם שם, וכיף להם וטוב להם. טוב, גם הסיפור שלך, כמו הסיפורים האחרים, זה מהנישה שאני מחפש, של הסיפורים הקטנים, של החפשניקים. אנשים שחוו את הקרב במושג שאני חוזר עליו כל הזמן, אני קורא לזה רצפת הייצור. אם כל הצבא זה איזשהו אולם ייצור גדול, רצפת הייצור זה החיילים שראו ושמעו והעריכו ותרמו ולא שאלו יותר מדי שאלות, וככה נראתה המלחמה לפחות אז, ונגזרת בזה גם הטיפול באותם אנשים שנפגעו ממוראות המלחמה אז, להבדיל מהיום. אבל אנחנו מספרים את הסיפור, ואנחנו שמחים על כל עדות שמצטרפת לתמונה הכללית. לכן גם מה שאתה מספר זה חשוב מאוד. אז אני רוצה להודות לך על הרעיון המאוד מאוד חיובי הזה. תודה רבה.